פרשת חוקת פותחת בחוקים הקשורים לטומאת המת ולהתערות באמצעות אפר הפרה אדומה. מיד לאחר החוקים האלה מסופר על פטירתה של מרים הנביאה, וכך כתוב "ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמות שם מרים, ותיקבע שם". התלמוד הבבלי במסכת מועד קטן מסביר את הסיבה לסמיכות שני העניינים האלה. אמר רבי עמי, למה נסמכה מיתת מרים לפרשת פרה אדומה? לומר לך מה פרה אדומה מכפרת, אף מיתתן של צדיקים מכפרת. ובכן, לפי התלמוד, הסיבה שמותה של מרים באה מיד אחרי חוקי הפרה אדומה היא כיוון ששניהם מחפרים על חטאים. היום ברצוני להתמקד במרים, שדמותה רלוונטית לנו היום, ולא בחוקי הטומאה והתורה. בפעמיים הראשונות שמרים מופיעה בחומש, בפרק ב' בספר שמות, זה בילום שם, היא רק מכונה אחותו של משה. עניין זה הוא חלק מתופעה יותר רחבה של אזכרת נשים בעילום שם במקרא. הרבה נשים מפורסמות מאוד מוזכרות רק כבת של או אשתו. למשל, אין אנו יודעים את שמה של אשת נוח, אשת לוט וגם בנותיו, אשת פוטיפר, בת פרעול, בת יפתח ועוד. למה נשים לא זכו לשמות בתנ"ך? היות והתנ"ך נכתב מנקודת מבט גברית ומדבר על העולם הגברי, מן הסתם נשים לא עניינו את המחבר המקראי. יש נתון מד... מדהים, לפי פרופסור קרול מיירס, מתוך מעל אלף שמות בתנ"ך, רק כעשרה אחוז מהם הם שמות של נשים. בספרה "Silencing the Queen", פרופסור טל אילן שמה לב שתופעה זו של מחיקת שמותיהן של נשים קיימת הן בספרות הרבנית והן בספרות היוונית דרומית, ומטרתה הייתה למחוק את תפקידן של נשים בהיסטוריה. אך שפה גורלה של מרים, והיא אכן מוזכרת בשמה המאוחר יותר בספר שמות בשירת הים, ששם כתוב: "ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרן, את הטוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, וטען להם מרים שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס רחבו רמה וים. בהתבסס על סגנון השיר, וגם על קטע ממגילות קומראן שלא נמצא בתנ"ך שלנו היום, מספר חוקרי מקרא טוענים ששירת הים כולה צריכה להיות מכונה שירת מרים. ורק מאוחר יותר השיר יוחס למשה. במאה הראשונה לספירה, הפילוסוף היהודי פילון מאלכזנדריה כתב בספרו "חיי משה" שבשירת הים מרים מופיע לא רק כנביאה אלא גם כמנהיגה של קבוצת נשים. וב-1983 במאמרו "מרים האחות הגדולה" הרב עדין שטיינזלץ מציין שמקומה של מרים בראש הנשים השרות מבטא את מעמדה לא רק כאחות משה אלא כמנהיגה בפני עצמה ובזכות עצמה. כאן אנו רואים ששני הוגי דעות בולטים המופרדים באלפיים שנה רואים במרים מנהיגה שוות ערך למשה. בנוסף העובדה שמרים מכונה כאן נביאה זה עניין מהפכני, זאת הפעם הראשונה בתנ״ך שאישה מכונה נביאה. נחזור לאזכורה של מרים בפרשתנו. ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמות שם מרים, ותיקבע שם. איפה מרים נקברה? לפי מה שכתוב כאן, בקדש, אבל איפה זה קדש המקראי? לפי ההיסטוריון יוספוס פלביוס בקדמוניות היהודים, קדש נמצא ליד פטרה בירדן של היום. חוקר ארץ ישראל זאב וילנאי מציין מסורת אחרת, של עולי רגל יהודים מזהים את קברה של מחייהם עם קבר האימהות מהמקרא, יוכבד, ציפורה ואלישבע, שהיום נמצא בצפון טיבריה. לא משנה איפה היא נקברה, היום מרים הפכה להיות סמל פמיניסטי להעצמת נשים, מהללים אותה בראש חודש, שמים כוס מרים בשולחן של סדר פסח, ויש כאלה עצמות ביום פטירתה, שלפי המסורת חל בי"ד ניסן.